יעקב? היי, אדף. היי, תקשיב רגע, משהו ממש מוזר. אני מקבלת מכתב אנונימי שיש בו צילום של סיכום פגישה שלי איתך. באמת? כן, וזה בכתב יד שלך, אני השוויתי בחשבוניות. דברים מאוד מאוד אישיים. היא אמרה שלפעמים היא מכריחה את עצמה לשכב איתו שהיא מרגישה כמו מישהי שנאנסת פעמיים בשבוע. יכול להיות שהיה פה בן אדם? ששם לי משהו בתיבת הדואר? לחקוף. אדם, אני מסיים את השיחה כדי שנוכל להיכנס לאוטו ולהגיע כמה שיותר מהר. אני אפגש בקרוב מאוד. אתה אמור לשמור עליי, ואתה היית אמור להגן עליי. מה קרה? קרבו נפצע בתאונת דרכים בכביש הערבה. כל מה שאני חושבת, כל הכל נמצא שם, הכל. יעקב נפטר. מישהו מאיים עליי, אני לא יודעת מי זה. הקו אחרי אופנוע עד הבית שלנו. אנשים שאולי רוצים בעדי. נתגר לי לדוגמה. המינוי הרשמי של הדס הגיע היום שתחליף אותי שנה הבאה. שתינו היינו מועמדות לניהול. היא חושבת שהיא יותר מתאימה ממני. דיברת גם עליי. אגב את הדבר שלי, מישהו יכול לקרוא אולי מסיכומי פגישות? יש פה מישהו. אין פה אף אחד. יש. מה אתם עושות? לומדות לאזרחות. מסכנות. קיבלת פעם אחת הביתה? מורים בחוברות שלכם, מיומנויות למידה. איך אתם לבית ספר? מה זה? מי זה? אני קצת משתגעת. אני רוצה לקרוא את היומן. מותר שלבן אדם תהיה בועה פרטית משלו. מי בבן אדם? אני רוצה לדעת מי זה. יכולה להיות לו אישה קנאית או מטופלים אחרים, פסיכים, שאחד מהם יכול יום אחד להתפך עליי. מי ששלח את המכתבים האלה, דוב שישן. למה לעשות לדור שישן ככה, אם את מכירה לי עד האף?